ואנחנו נתחיל עכשיו את הרצאה מספר 5, שזה המעבר לפיזיקל דומיין. ועכשיו אנחנו נעבור לעולם הפיזיקלי. אוקיי? אז מה עושים עכשיו בעצם? מה שעשינו עד עכשיו זה היה front-end, עשינו את ה-definition and planning, design and verification, logic synthesis, אמרנו שזה על הגבול בין ה-front-end ל-back-end, ועברנו עכשיו בעצם ל-back-end, ל-core של ה-back-end, שזה ה-physical design process. אוקיי? עד עכשיו כל הדברים שלנו דיברו על גישה לוגית לדברים, ועכשיו אנחנו צריכים לבוא ולתת גישה פיזיקלית ממש, שאנחנו צריכים לבוא ולשים את כל הסטנדרט סלס שלנו ואת המקרוס שלנו ואת הכל על סיליקון. אוקיי? הדבר הראשון שאנחנו עושים, כמו שבונים בית, זה בונים פלור פלן, בונים איזושהי ארכיטקטורה בסיסית של איפה כל דבר צריך לשבת ואיך צריך להיראות וכו'. איפה דברים גדולים יושבים, כל מיני IPs, IOs וכו', איפה כל הפאור גרידס ודברים כאלה ישבו, וכשנסיים את זה אנחנו נעשה פלייסמנט, שזה אומר שאנחנו נשים את כל הסטנדרט שלנו בתוך הארכיטקטורה הגדולה הזאת, בתוך הפלורפלן שעשינו, כאשר בפלייסמנט אנחנו נחשוב על טיימינג, ברור, לעמוד בקונסטרנט של הטיימינג, אבל גם בקונג'סטשן, כלומר, כמה מסובך וסבוך כל העניין הזה של הראוטינג, של החיבור, של העברה של החוטים. אוקיי? אחרי הפלייסמנט, רק כדי לדבר איתכם על מה הולך להיות הלאה, יהיו לנו כבר את המיקומים של הפליפ-פלופים, ואם יש את המיקומים של הפליפ-פלופים ושל המקרוז השונים, אז אנחנו כבר יודעים בעצם לאן, איפה אנחנו צריכים לחוות את השעון. אז אנחנו נבנה קלוק טרי. לאחר שסיימנו את כל החיוות של הנטים, אנחנו לאחר שסיימנו את הפלייסמנט, אנחנו נעשה את החיוות, את הראוט, ונצטרך לעמוד ב-DRCs, ולוודא גם שהטיימינג שלנו עדיין נכון עם האקסטרקשן של הפרזיטיקס האמיתיים, שאין לנו בעיות של נויז ועוד כל מיני דברים. ולפני הסוף, לפני הטייפ-אוט, אנחנו ננקה את הדיזיין, נוודא שהכל עובד, ורק אז נצא לטייפ-אוט, שאנחנו יודעים ב-100% שהצ'יפ שלנו הולך לעבוד. אוקיי? אז החלק הזה שנקרא פיזיקל דיזיין, שאנחנו מתחילים לדבר עליו עכשיו, נסתכל עליו בצורה אילוסטרטיבית רגע. אז מה שאנחנו עושים בעצם עכשיו, אנחנו עוברים לתוך ה-Place and Out Tool, ואנחנו עושים את ה-Floor Plan הראשוני. זה מה שאנחנו נעשה בעצם בשיעור הזה. לאחר בעצם גם את זה נעשה בשיעור הזה, נתכנן את ה-Power. אוקיי? בשיעור הבא, אחרי זה אנחנו נעשה Placement, אנחנו נשים את הסטנדרט שלנו בתוך הדיזיין שלנו. לאחר מכן אנחנו נעשה clock tree synthesis, אנחנו נבנה clock שיגיע ממש לכל הפליפ-פלופים שלנו שכבר שמנו בשלב הזה. לאחר שעשינו clock tree, אז אנחנו יכולים לעשות חיוות detailed route, ממש לחבר כל נט ונט לכל פין ופין של הסטנדרט הזה ששמנו. ובסופו של דבר אנחנו נכין את הטייפ-אוט, שיש הרבה דברים שנדבר עליהם שם. אוקיי, אז זו תמונה אילוסטרטיבית של איך שצ'יפ יכול להיראות אחרי ששמנו את המקרואים, עשינו את הפלייסמנט ועשינו חיוות. אז לדבר על זה קצת עוד פעם בצורה היי לבל כזאת, אנחנו נגדיר מה הדיזיין שלנו על ידי זה שנביא נטליסט מהסינתזה, מה שיצא לנו מהסינתזה זה איזשהו ורילוג נטליסט. Okay. אנחנו נביא design constraints, בעצם כמעט את אותו SDC פייל שהיה לנו בסינתזה, עדיף אפילו שנשתמש באותו פייל, רק יש לו כמה הגדרות שלפעמים אנחנו נשנה. Okay. אנחנו נגדיר מה כל ה-operating conditions וה-modes, כלומר מה הקורנרים השונים שאנחנו צריכים לעמוד בהם, ובאיזה מודים שונים הצ'יפ שלנו יצטרך לעבוד. קוראים לדבר הזה MMMC, multi-corner, multi-mode, multi-corner, אנחנו נדבר על זה די הרבה היום. אנחנו צריכים להגדיר את הטכנולוגיה ואת הלייבריז, להגיד מה הליבים ומה הלפים. חלק מזה זה בתוך ה-MMMC, אבל ברור שאנחנו צריכים להגיד לכלי מה מתאר את הסטנדרט סט ואת המקרוז השונים.
ואנחנו צריכים לבנות איזשהו flow plan. זה מאפשר לנו להיכנס לפיזיקל דיזיין פלואו ולעשות את כל ה-place and out. בסופו של דבר, כשנסיים, אנחנו נקבל layout מלא ומדויק, שזה בפורמט של GDS. אוקיי. בזמן הסינתזה, ההסתכלות שלנו על העולם הייתה אידיאליסטית כזאת. לא היה אכפת לנו בכלל מה המתח ואיפה נמצאים הפאור סופלייז השונים, וסתם לסבר את העין. אנחנו מסתכלים על מולטי-וולטג' דיזיין עם פאור גייטינג, כל מיני אופציות כאלה. אל תפחדו יותר מדי, אנחנו לא נעשה את זה במהלך הקורס, אבל כן נדבר על זה היום בכמה שקפים. לא היה אכפת לנו בכלל איפה הפינים של הדיזיין, מה התחבר אליו, מה היה פה, מה היה שם, דברים כאלה לא היו אכפת לנו, שום דבר פיזי. לא היה אכפת לנו מזה שהקלוק הוא לא, שהוא טענו שהוא אידיאלי, לא היה לנו אכפת שהוא לא היה אידיאלי. לכן, על מנת להתחיל את ה-physical implementation, אנחנו צריכים קודם כל להגיד מה הם הנטים הגלובליים, מה זה הפאוררים והגראונדים ואיפה הם מתחברים בתוך הדיזיין. למשל, כמו שאתם רואים בציור פה, לכאן מגיע 0.7 וולט, לכאן 0.9 וולט וכדומה, אנחנו צריכים להגדיר את זה איפשהו. אוקיי? אנחנו צריכים להגיד מה ה-DRC rules, ה-technology rules, וה-cell abstracts, איך נראים התאים השונים, זה הלפים. אנחנו צריכים לתת כל מיני דברים שנקראים physical cells. זה כל מיני תאים שלא היה אכפת לנו בכלל בזמן הסינתזה, כי הם, אין להם פונקציונליות ממש, אבל הם עושים כל מיני דברים. tie cells, padding, decap cells, filler cells, כל מיני דברים כאלה שנדבר עליהם בהמשך. קצת דיברתי איתכם על זה בשיעור על ה-standard cell libraries. אנחנו צריכים להגדיר מה העניינים של ה-hold, שהזנחנו לחלוטין בזמן הסינתזה, וגם להיכנס לזה, היינו יכולים לעשות את זה בזמן הסינתזה, אבל לא דיברנו על זה בכלל. אם יש לנו הרבה מודים של עבודה וכל מיני קורנרים שאנחנו רוצים לעמוד בהם. למה לא דיברנו על הולד בעצם? אז היה מאוד קל לעמוד בתנאי הולד כשהקלוק היה אידיאלי, אז לא בדקנו את הולד בכלל. אוקיי, ואת כל ההגדרות האלה קוראים לזה low power definitions, voltage domain, power gates, body taps, כל מיני דברים כאלה. שוב פעם, לא נתרכז בזה יותר מדי, זה קצת מתקדם לקורס כרגע, אבל אנחנו כן נזכיר את הדברים בקצרה, רק שתראו את זה קצת.